mírame a los ojos, júrame tu amor. Linda, mi alma te llama, quiere mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor. Linda. ערב טוב קהל נכבד, מרגש מאוד לפתוח ערב זה המהווה סיום של תקופה כה משמעותית בחיינו. לאחר שצעדנו יחד 6 שנים, אנו עומדים כאן כבוגרים נרגשים, בוגרים שרכשו ביטחון, ידע וערכים. אנו צועדים לקראת תקופה חדשה, שהיא המשך לכל מה שנתתם בנו בעבודתכם החינוכית. אבל רגע לפני שנתחיל, קבלו במחיאות כפיים את בוגרי מחזור י"ז, הידועים בכינויים ילדי הזהב. קבלו את כיתה י"ב אחת עם המחנכת עדני לוסי. got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be אולי מחיאות כפיים חזקות! That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. חברים, קבלו את כיתה י"ב 2, מחנכת ליזי דונצי. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young. Ready? History in the making. Part 2. So crazy right now. I look to stare so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Cause I know I don't understand just how you look and do it no one else can. Got me looking so crazy right now. Your lust got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your lust got me looking so crazy, your love. When I talk to my friends so quietly, look at what you did to me. Fitted shoes don't even need to buy new dress. If you ain't there, ain't nobody else to impress. The way that you know what I gotta do, the beat in my heart gets when I'm with you. But I still don't understand just how you look and do I know just can't. Got me looking so crazy right now. Your lust got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Yes, got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love. י"ב 2 עם המחנכת ליז! Your love got me looking so crazy, your love. Young Hov, y'all know when the flow is low. Young B in the ROC. OG, big
the one and only. Stick bony, but the pockets are fat like Tony. קבלו את כיתה י"ב 3 עם המחנכת גליה עוזיאל! Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Okay, I tell her bring it back like she loves something. Bring it back like she loves something. In the club with the lights off, what you acting shy for? Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it up. I think I might call you bluff. Hurry up, I'm walking out front. You see me in the spotlight, ooh, whatever your sound. מחיאות כפיים לי"ב 3! See me in the spotlight, ooh, whatever your sound. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. קבלו את כיתה י"ב 4 עם המחנכת מיכל בסלי. This shit that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, הרבה hallelujah. כפיים לי"ב 4! Cause uptown one go give it to you. Cause uptown one go give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just קבלו watch. את כיתה י"ב 5 עם המחנכת בפעם השנייה גליה עוזיאל! When I see the sun is shining, I can feel the good vibes. I can feel the way you coming closer. I get good vibes. I just wanna hold you tight. Dance under the sunlight. When I see the sun is shining, I can feel the good vibes. So lately I've been thinking about your blue eyes. Hey, do you still remember we had good times? Still waiting for the weekend, I wish you'll be mine. Cause we gonna hit the beach and I can feel the sunshine. I can do this over and over, over and over, over and over again. When I see the sun is shining, I can feel the good vibes. I can feel the way you coming closer. I get good vibes. I just wanna hold you tight. Please under the sunlight. When I see the sun is shining, I can feel the good vibes. 5 עם המחנכת גליה! חזק חזק! Yeah, all you pretty ladies, raise your hands high. לא, קומי, תקשיבי לי טוב. אין דבר כזה להרוס את בית ספר. זה הבית ספר שלי! לא, אבל סליחה, כרמית, אני לא מבינה למה את מתכוונת, אני פשוט...
להרוס את בית ספר? אני אראה למה זה להרוס את בית ספר ולבנות פה קניון! קניון! אני אראה למה זה... לא, סליחה, אפילו הפלורה שלי... גליה... 3 לבנות בוקר. גליה, לא הייתי קוראת לך לפה סתם, נכון? שיקו, בעלי, חולה. גליה, שבי. אתמול עברתי ניתוח. גליה, שבי! בשיניים. תקשיבי לי טוב, גליה, החדשות מאוד לא טובות, מאוד. אז ככה, כרמית התקשרה אליי ב3 לפנות בוקר. אולי רצתה להזמין אותך לשחרית. לא שחרית ולא ערבית, תקשיבי לי טוב. רוצים להרוס את בית ספר. יופי! יאיסה! מה יופי בזה מטורדמת? את לא מבינה שרוצים להרוס את בית ספר ו40 שנה אנחנו פה! 40 שנה במדבר עבר יותר מהר. גליה, את מוכנה להגיד לי משהו? אוקיי, תקשיבו בנות. יש לי ככה רעיון, מה שנקרא. אוי, לא, תקשיבו. אתם זוכרים את השכבה הזאתי? ספציפי, ליזו. נו, השכבה הזאתי, שכל מה שאמרנו להם הם עשו, השכבה של סיימון. סיימון! כן, קראו לשכבה הזאת ילדי הזהב, מחזור י"ז. זה זהב? 0 קראט לא הייתי נותנת. תקשיבו. אנחנו נזמין את השכבה הזאת לפה! לא! תקשיבי, עזבי, שתלך, יותר טוב ככה בלעדיה, שתלך, תקשיבי, אנחנו נזמין אותה. שמעתי את זה, עכשיו אני דווקא נשארת. תקשיבו בנות, יש לי רעיון. נזמין את השכבה הזאת לפה והם יצילו את המצב, אבל גליה, אף מילה, לא מספרים, אני אחראית לזה, אני סומכת עלייך. בנות, שימו ידיים למען פולין! תחזירו לי את הדרוקים! בהצלחה! לריסה, אני לא יכולה יותר! אני לא רוצה הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה. תנאים מצוינים למשכנתא נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות. לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגל, לקבל את זה ולוותר, אני לא רוצה להתבגר. לא רוצה את הבוס על הראש, 2 מכוניות, ילדות 3. ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות. המון מציאות אבל אין חלומות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. שהכל כבר צפוי וגלוי וידוע, ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע. להיות מכובד, מיושב ורגוע, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח. אני לא רוצה לאבד את זה, ולהפוך להיות אחד כזה. לא קונים אותי כל כך מהר, לא קונים אותי כל כך מהר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. תודה, פה זה מעולה מתוק שלי. אל תשכח לבוא לפולין, אל תשכח. תודה רבה, אוי, אוקיי. איך ידעתי שאפשר לסמוך על השכבה הזאתי והם הגיעו? אתם יודעים מה? בגלל השכבה הזאתי אני מתכבדת להזמין במחיאות כפיים סוערות את ראש העיר. אולי הוא יבוא להסביר לנו למה הורסים את הבית ספר. כפיים לראש העיר שלנו. תודה רבה לך
בעיר, אז הייתי את הכל עושה אחרת, משנה את הכללים. טוב, אז ערב טוב, התזמון היה מדהים, איך שנכנסתי, בום, קראו לי. את תכננת את זה? אז תלמידים יקרים, אני גאה בכם. אני גאה על אחוז זכאות מרשים לתעודת בגרות, 95%. מהגבוהים ביותר בחולון. אני גאה על המוטיבציה שלכם לשרת בצה"ל. 79% בנים והבנות 88%. אני גאה על כך שאתם מעורבים בחיי העיר, מרבים להתנדב בקהילה ומפגינים יכולת בולטת לקבל את השונים מאיתנו. אז כל הכבוד לכם. אני גאה על כך שמגמת התקשורת הפיקה סרט מרגש לזכרו של בוגר בית הספר בניה רובל זיכרונו לברכה, שנפל במבצע צוק איתן. אז הנה יש לנו את כל הסיבות להיות גאים בכם ולהצטרף לגאווה של ההורים שלכם. עיריית חולון מלווה אתכם מיומכם הראשון בגן הילדים העירוני לאורך כל שלבי מערכת החינוך, ותוסיף ללוות אתכם גם הלאה במסגרת מחלקת הכנה לצה"ל וחיילים, שאני משער שאתם כבר מכירים את פעילותה היטב, ובמסגרת מחלקת הצעירים שתחנוך בקרוב את אליעזר, מרכז הצעירים החדש ברחוב בן יהודה בעיר. מי שלא יודע, ליד בית ספר ישורון. אני מקווה שתשכילו לנצל את שפע השירותים שאנו מציעים לכם וליהנות משלל ההנחות וההטבות המוצעות לחיילי צה"ל תושבי חולון. יישר כוח למנהלת בית הספר כרמית ארוש, למורות ולמורים ולכל הצוות. ההצלחה של התלמידים היא ללא ספק גם ההצלחה שלכם, ואני מאחל לכם המשך עשייה פוריה גם הלאה, וחופשה נעימה מגיע לכם. ברכות חמות כמובן גם לכם ההורים היקרים. כולנו מתרגשים יחד איתכם עם סיום שנות הלימודים של ילדיכם בבית הספר, וכמובן עם בוא הגיוס לצה"ל. אני מקווה ששנות השירות הצבאי יעברו על הבנות והבנים בשלום ובהצלחה, תוך מיצוי יכולותיהם ועם תחושת סיפוק גדולה. מי ייתן וישכילו ילדיכם למצוא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם, ושתרבו מהם לא החופניים, רק נחת, שמחה ואושר כל ימי חייכם. לסיום אני מבקש להקדיש לכם, תלמידים יקרים, כמה מילים אותן כתבה המשוררת לאה נאור. אם אתה יוצא לדרך העולה אל הערים, היזהר שלא תיקח איתך דברים מיותרים. לא אכפת לי מה הרסת ואת מה אתה אוהב. מה שבאמת חשוב זה מה שיש לך בלב. כך חלום לא כבד מדי, ושמחה לא גדולה מדי, וגם שיר לא ארוך מדי, וזה די. אז קחו בוגרים ישרים, חלום עם שמחה ושיר, ושמרו על עצמכם מכל משמר, והמשיכו להצליח גם בעתיד. לכו בשלום בוגרים יקרים, וחזרו בשלום, וזכרו, חולון היא הבית החם שתמיד יחכה לכם בזרועות פתוחות ובלב חם ואוהב. עלו והצליחו. דליה וולף, קיבלת פרס. עכשיו תראי, אני עושה דבר שהוא יביך אותך עוד יותר. תראי, את המכתב תקבלי ממני עם השי. ההורים שלך פה, נכון? יפה. עכשיו את לוקחת את הזר הזה, הולכת להורים שלך, אומרת להם תודה ענקית על כל מה שהם השקיעו בך, ונותנת להם נשיקה. קדימה. תודה רבה לך, מיסטר ראש העיר, תודה. אתה יודע שאני הצבעתי לך
למרות שאני גרה בבת-ימי, בלב תמיד איתך. עכשיו קהל, אני הכנתי כמה מילים אם יורשה לי. כחול נכבד! מה את עושה? תגידי לי, מה את עושה? התלמידים צריכים להגיע, את לא מבינה. חשבתי נאום. טוב, שקט. אז ככה, התלמיד הראשון שצריך להגיע, אני לא יודעת מי זה, אני פשוט... 15 שנים עברו ובית המדרש כמו שלא השתנה בכלל. מי שברך אבותינו הקדושים והצדיקים יברך את בית המדרש על שם יצחק נבון ונאמר אמן. אמן! חמן! דניאל. גליה מורתי היקרה, אולי שמי בעבר היה, דניאל. אך כיום בת ישראל, שמי הוא דני אל. אמן! חמן! חברים, אחרי שאמרנו אמן והתחזקנו, אולי איזה מצוות תפילין? אני הנחתי פעמיים היום. צדיקתי, שמך בישראל? לריסה. לריסה בת? 60. תאמין לי לריסה, את מכת דבר, שכין ובכורות. אני בת 28. אני שמעתי אותך מספיק. רבותיי יקרים, מסופר בגמרא סיפור מתוק מדבש. מסופר על יהודי שהגיע אל בית המדרש של יצחק נבון, ונשאלת השאלה, רבותיי, וכי למה? כרמית התקשרה. שקט! גליה! וכי ככה! שב עכשיו שם חמוד שלי. תגידי, אפשר לסמוך עלייך כאילו. הייתה תוכנית? אין תוכנית, תחזק אותי. רגע, רבותיי, לפני שנברך שאכלנו משלו ברכת המזון על העפיפית. הכיבוד, כשר? הם מהדרים! תפתם! מי היה מאמין שאני אחזור למקום הזה אחרי 15 שנה? יו, הכל כל כך מושלם כאן, איך אני מתרגשת. הנה הקולר מולר שלי. יו. דיאנה. גליה. זה שלך דבר הזה? זה לא שלי, זה שלה. נשארת בדיוק אותו הדבר. גליה, איך אני מתרגשת לראות אותך. אבל תוכלי לספר לי בבקשה מה אני עושה פה בעצם? כרמית! גליה! מה זה? שבי, תכף תדעי. תשבי ליד חמן. דניאל? דיאנה בת ישראל, שמי הוא דני אל. אמן! חמן! חזק וברוך. אייל! אייל! מה יש לך? מה את צועקת? אייל? לילה. אייל ולילה. תקשיב חמוד, לפני שאנחנו נכנסים, בוא נעשה כאילו הכל בסדר בינינו, כאילו תראה, אני תמיד בסדר. תנסה להיות בסדר, אוקיי? מה לא בסדר בי? בוא. זה לידי. בוא. לידי. ככה צריך. ברוך המזווק זיווגים. אמן! חמן! נכון שלכל סיר יש מכסה? צדיקים יקרים, מה נשמע אייל? מה שלומכם? הכל בסדר. הכל בסדר. הכל סבבה. אתה רואה שהוא מדבר אליי? אייל, לפני שאתה רוצה לדבר, תרים אצבע! אני מדבר מתי שבא, אתה לא תגיד לי מה לעשות. בטח שאני אגיד לך מה לעשות, אני אשתך. זאת אישה אותי לא מנקה, לא מבשלת, לא מגהצת. לא, ואתה בטח שלא גבר, לא קונה לי, הוא לא מפנק אותי, אפילו לקחת את דעתו למוסך אתה לא יודע לקחת. יאללה גם כן, כמו אמא שלה 12 קטנות, מה אני צריך? אייל, שב! פה! יד! אידיוט! תגיד, מה צועקת עליי? את בעצמך אמרת שאנחנו עושים. סתום את החיים! You need to act like a gentleman! מאוד חסר משמעת! בדיוק ככה אתה צריך להתנהג אידיוט. תקשיב למיסטר לריסה שלנו. אולי באמת טוב לי החיי רווקות האלה. בסייעתא דשמיא יקירתי, גם לך נמצא זיווג הגון. חמן! לקבלת הרס"ר חן לוי, הכיתה תעמד להקשב 2, 3 2, 3 כל חוד מה זה? תגידי לי, מה? חשבתי שואה. אני, הרס"ר חן לוי, שלמדה בבית ספר הזה לפני 15 שנה, הגיעה לכאן היום מזמנה הפנוי לשמה... כרמית! גליה, מה זה? תכף תדעי לשם ככה, שבי. אני מבינה. תשבי ליד חמן וקוצ'י קוצ'י. דניאל? זה אתה? בת ישראל, שמי הוא דני אל, כבר אמרנו את זה. ואייל ולילך, מה אתם עוד ביחד? כן, את יודעת, הגוש השפע הזה. עוד פעם את אומרת לי את זה? תפסיקי כבר. אייל, שב, שתק, תדם, חן, יואו, כמה זמן לא ראיתי אותך. גדלת ממש. אבל תקשיבי שאת חייבת קצת לשנות את הסטייל שלה, קצת להשתחרר, את יודעת, קצת תרגישי למה, מה הבעיה בסל שלי? אני לא מבינה. Everybody now, time to show the whole world what we're all about. We're the girls with the passion. We'll always be there for each other.
וואו, כל כך 2016. וואו, כל כך מכוער. מה זה הסטייל הזה? וואי, זוועה. דווקא מהמם בעיניי. מהמם. אש! אבא! מה אתן עושות? מה, לא שמעת שפתחנו עסק? מה שהכי מדבר אלינו. מה שאנחנו הכי אוהבות. מה שאנחנו הכי טובות בו. לסטייל. מה שאין פה בכלל. לריסה. חסר לך די. לבלי. תשבי שם, אין לך משמעת. רגע, שמע ישראל. רבותיי, מוריי ורבותיי. לשם מה אנחנו כאן? אז בשביל מה אנחנו כאן? Dear students, you came here to save our school. כרמית לא התקשרה לשום מקום, גליה, כי כרמית כבר פה, אז בואו נזמין אותה לכאן. אני מתכבדת להזמין את הגברת כרמית דרוש, מנהלת בית הספר, לשאת את דבריה. שמעתי שאתה חוזרת כל הדרך. ראש העיר מר מוטי ששון, מנהלת החינוך העל יסודי אסנת ספורטה, משפחת גודינר היקרה שמאמצת את בית הספר לחיקה כבר 3 שנים, הורים ומשפחות, אחים ואחיות, צוות חינוכי נבון. רגע לפני סיום מפנה מחשבה אליכם הבוגרים וזמן להיפרד מכם אהובים. פגישתנו הראשונה התרחשה לפני 5 שנים בדיוק, לאחר שסיימתם כיתה ז' בחטיבת הביניים, בהנהגתה של ליאת, רכזת שהטמיעה בקרבכם את ערך הנתינה, כבר מראשית דרככם. מלאי חיים, תוססים ומקפידים להפעיל את כל המבוגרים סביבכם כל העת. שכבה חמה ואוהבת, נעימת הליכות, שהכרת הטוב ואהבת האדם הם חלק מנחלתכם. בהובלתה של לוסי רכזת השכבה, ששימשה כאם אוהבת ומנהלת שכבה מופלאה. בדרכה הייחודי מקדה את כל כוחותיה בהצלחתכם, ובליווי צמוד ואישי בכל רובדי החיים. החל בנחשולי ההתבגרות דרך עיצוב דמותכם כמעורבים ומשמעותיים בחיי הקהילה, וכלה בהכרת טיב האור שבעיניכם, מתי יעידו על חוסר שינה, עבודה מרובה, ומתי על שובבות הנערים ודאגה. זכיתם להתברך במחנכות כיתות שאהבתן ומחויבותם להתפתחותכם אין שני לה. ליזי, גליה פעמיים ומיכל, ובהכוונה ייעוצית ומקצועית ומלאת האדם של ורד ואלינה. אשרי התלמידים שאלו הם המבוגרים שהתוו את דרכם. בימים אלו אתם עתידים לסיים את לימודיכם במסגרת בית הספר, דרך שהתחילה עת צעדתם בגיל 6 לפתחי בית הספר היסודי. סיום הלימודים בבית הספר זהו השלב המשמעותי והמכונן ביותר בחייכם, שכן ישנה היפרדות מגיל ההתבגרות ומעבר חד וברור לעולם העשייה והאחריות, תכנון יעדים אישיים, השתלבות במסגרת ההתנדבות, הצבא והנתינה ועיצוב זהותכם האישית טרם ייבנו התאים המשפחתיים החדשים. חשוב כי תשכילו לקחת את החוויות המכוננות והחיוביות, המשמעויות והערכים, ואיתם תצעדו למשעולי החיים, המזמנים לנו מדי יום התלבטויות ומחשבות. אל תמהרו להחליט, לימדו, ספקו סקרנותכם, הכירו את הבעד והנגד, ורק אז תגבשו את עמדתכם. גם אז זכרו להיות פתוחים וקשובים לקולות של האחר, מזמינים כל העת את נפשכם לבירור מעמיק ולשיפור עשייתכם. בליבי תקווה כי כוונתנו הרבות והצרופות לחנכם ולהעניק לכם אהבה וערכים עלו עם תחושתכם בסיום הלימודים. שיהיה זה הכן אליו תמיד תתענגו בזיכרונכם בגעגועים, שרגעים קשים ישאירו תובנות מחזקות וחזקות. לראש העיר ולמנכ"לית העירייה על החשיבה, התמיכה והמסירות בתכנון ובהתארגנות העיר למכלול צורכי הנוער. להצבת הילדים במרכז העשייה העירונית. לראש מינהל החינוך דוקטור טליה פרידמן, למנהלת העל יסודי דוקטור אסנת ספורטה, למנהל אגף הארגון והבקרה אילן קומה, על שותפות, למידה והובלת תהליכים בכל המתבקש בדרך להתוויית עתידכם. למשרד החינוך ולמפקחת בית הספר היקרה, גברת חגית גודינר, על מסירות אינסופית וחתירה להשגת יעדים. להורים היקרים לנו מכל, על האמון, ההתלבטות, המחשבה, הכרת הטוב והשותפות האמיתית בדרך.
לצוותי הסיוע והתמיכה בבית הספר, מרגלית מנהלת החשבונות, ז'וליאט אחראית תחום הבגרויות, פרידה, איריס ומיכל מזכירותינו המקצועיות האמונות על ניהול הסדר היומיומי, אבות הבית ובראשם מוטי, איציק שומר ישראל, לבורנטיות וספרניות, האנשים הטובים שתמיד נמצאים שם עבורנו. בהזדמנות זו מבקשת להוקיר ולברך לרגל פרישתן את פרידה מזרחי, מזכירתנו הראשית בחטיבת הביניים, ורחל שרון, רכזת הלבורנטיות. שאו ברכה ובריאות איתנה. למורים המקצועיים שהובילו כל אחד בדרכו את כולכם למסלול סיום הלימודים ולתעודת הבגרות, שנשאו על כתפיהם את נטל האחריות הכבד להצעידכם במשעול הלמידה בסבלנות קדושה ומחויבות עמוקה. לאבי היקר, מחנך ומוביל פרויקט צהלה, ולמשרד הביטחון על שותפות בהכנת תלמידינו לחיים האזרחיים ב4 השנים האחרונות. לעופרה נתן, סגנית בית הספר ואם כל ילד, יד ימיני. לעופרה שיקלר, הרכזת המופלאה של המערכת. לליזי דונסקי, על הובלת התחום החברתי בכל הרצף השש-שנתי. לענת שילו, רכזת תחום בגרויות והתאמות. לכולכן יקרות מבקשת להודות על מקצועיות, חברות ומסירות בניהול בית הספר. לכוחי פולג על עיצוב מדויק להפליא ועזרה תמיד. לאלון הררי, מפיק הערב, שהשכיל לשלב חינוך בתיאטרון ולזהות כל כישרון. לצוות חטיבת הביניים, מנהל החטיבה רם שקוי, לרכזות, יועצות, מחנכות ומורי החטיבה. נחלתכם והובלתכם ב3 שנות החטיבה הם שהכשירו את הקרקע הפוריה והאיתנה בהתוויית דרכנו. לכולכם יקיריי, איש איש בעשייתו ותרומתו. אנו מבקשים להודות ולהתנצל אם הערמנו קשיים. אחרי הכל כחיצי גיבור שנונים הם בני הנעורים. על שלא חסכתם שבטכם ומשענתכם בחום ובאהבה, בעקשנות ובנחישות להצעיד הדור המחר. מבקשת לברך אתכם בוגרים אהובים, שתהיו אנשים טובים לזולתכם, שתזכו לתת ולהעניק לאחר, שתהיו טובים ומכבדים את אורכם, מכווני יושר עצמי וחמלה. תחלמו ותבנו חזון, בדקו כל העת במעשיכם. זכרו שהקדוש ברוך הוא מלווה אתכם, שומר ומכוון שעה שעה, גם כשנדמה לכם שאתם לגמרי לבד. תחסרו לי מאוד בחיוך הבוקר, במפגשים אישיים ובהובלת האווירה הבית ספרית. שאו ברכה וצאו לדרככם לשלום. כל שתבקשו לו יהי. הדרך, וואלה גם תפילה אין לי, וואלה כבדד, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. תגידו, גם אתם באתם לפה לפגישת מחזור? וואלה, למדתם איתי בכיתה של גליה. שתדעו לכם, אני הייתי אלופת הבגרויות באלוהים. כל המורות היו חולות עליי, בנדר. איך חלק, יפה? פושי, כן, את הקיר מושי. הזה אני רוצה בוורוד. אל תדאגי מושי, עד יום ראשון הכל יהיה כאן ורוד. פושי, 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 פושי. הלו, קוצ'ו קוצ'ו, זה פה נשמות. טוב, מה אתם שתקתם? אבל אתם דג? אז מה, איפה כולם? וואי, אני צריכה להתהדר, להתייפייף לפני שכולם יגיעו. וואלה, עכשיו תגידו, אבל רק אורגינל, מה יותר יפה? עם הכובע או בלי הכובע? אבל רק אורגינל תגידו, וזה אדילס נשמות, תנו כבוד. וואו, נופר, תראי מה זה. 15 שנה ודבר לא השתנה. אפילו הספרייה. את חושבת שנטשה עדיין שם? ברור, ברגע שהייתה זו, הספרייה תקרוס. פושי, אני לא מצליחה להבין מה זאת הספרייה המזעזעת הזאת. אל תדאגי מושי, עד יום ראשון גם הספרייה לא תהיה כאן. פושי, אתה כזה? פושי! פושי מושי. מה? הם רוצים להרוס את הספרייה? את הספרייה שלנו? פה למדתי את המאמר הראשון של דוקטור ניסנבאום, בזכותו אני חוקרת. כן, למדנו הרבה דברים בתיכון. הלו חננות! שונטל! היי שונטל, את זוכרת אותנו? בטח זוכרת אתכם כפרות עליכם. וואלק, בזכותכם יש לי תעודת בגרות באלוהים. בזכותנו! וואלה, אתם יודעות למה קראו לנו לפה? ביקשו לחזור לתאי להגיע, אז הגענו. אז איפה לוסי?
למצוא את לוסי זה כמו למצוא אסימפטוטה שואפת לאפס. שואפת למה כפרה? קלק בום בום, בום צ'קלק בום בום, בום צ'קלק בום בום. רבי מאיר בעל הנס. בום צ'קלק. וואו, איזה אנרגיות יש פה. ג'ורדי כפרה עלייך, למה את יושבת על השולחן? בואי נשמה שלי, בואי יש פה כיסא, בואי שבי. לא, תודה, טוב לי כאן, בין שמיים לארץ. מה, חזרת לארץ? כן, חזרתי בדיוק היום. יאללה. כן, מה איתך שונטל? את עדיין עם אייל? איזה אייל כפרה? נו, אייל גולן. לא, נשמה שלי, וואלק נפרדנו כבר ממזמן, רואים שאת לא מחוברת עדיין לאדמה ורק היום חזרת. אבל ממזמן כבר חזרנו. אין זוגיות, אין, וואלה כן. טוב, לא נורא, אני אשלח לך ברכה. שמע ישראל אדוני אלוהינו. כבר השעה 4 ואני מבינה למה אנחנו פה. מה 4? זה שעת האשרם. תצטרפו אליי. הנה, כאן למשל הקפיטריה. מה נעשה איתה? פושי, הקפיטריה זה הדבר הראשון שצריך להרוס. ואת כל צינורות הביוב האלה נהרוס! ומה עם הצינורות האלה ששם? נהרוס! מי אלה? הם מהשכבה שלנו? אני לא יודעת, אבל הם נראים לי ממש מפחידים. מה מפחידים? וואלק שתי להטמות אני מעיפה אותם ואת שתי הבובות חרסינות של האדם באמא שלי. הם חוזרים. פושי, אתה רואה? כאן השירותים. וזאת תהיה הכניסה לקניון. איי, איזה קניון. דיגי. אמרו לי, אינכם מתבדחים? ברצונכם להרוס את בית הספר? נהרוס. נשרוף. נפנה. העיקר שלא יהיה. העיקר שנהנה. מה? הם רוצים להרוס לנו את הבית ספר? הם רוצים להרוס לי את המחששה? הייתי שם יותר זמן מאשר בכיתה. מה להרוס? וואלה, אף אחד פה לא הגע לי בבית ספר. בואי כפרה, בואי ג'ורדי, בואי גם אתם חננות שלי. אף אחד פה לא הגע בבית ספר, שמעתם אותי נשמות? סליחה, ומי אלה? כן, מי אתן? זה המקום של מושי פלושי, היא קנתה אותו והיא רוצה לבנות פה קניון. אנחנו לא נזוז מפה עד שאתה לא מראה לי חוזה. זוזי כפרה? שום חוזה, שום חזיה ושום נעלי אדידס. וואלק, אני לא זזה מכאן עד שאני לא רואה פה רווח. זוז גם אתה. מה אמרת מקודם כפרה? קניון? חבר'ה? בטח חבר'ה, יהיה קניון, יהיה סבבה, אחלה. רבי מאיר בעל הנס, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אלי שבשמיים, אל תיתן להם להרוס את בית הספר בשביל קניון. יש לנו מפה כל כך הרבה זיכרונות טובים. היי חבר'ה, זה רק עניין של זמן. תמיד יהיו את אלה שבעד ואלה שנגד, אבל בסוף הכסף תמיד מנצח. בוא מושי. לא באמת. אוף, נמאס לי, די! סיימנו בית ספר, גבר. הבית ספר עמוק בבעיה, הבניין עומד למכירה, המורים קראו לנו לעזרה. אבל כולם טוענים שאין כי הרבה שירותים האוכל רעיל, מזגנים על חום שבחוץ יש חמסין, הקוד לבוש פה ממש אכזר, אסור לנו לבוא עם מכנס קצר. היי! אני רוצה מכנס קצר. ג'ינס עם קריים מותר? אני כבר בי"ב זה מתסכל, למה צריך לקפוץ מהגדר כדי לצאת? ונמאסתי כי כל האמנות זה חיסונים שלא הצדקתי, נשמע לכם שלא הברזתי, במבחן הזה אני נכשלתי, כי זה לא היה בחומר ובמקום לראות בחלק לוסי אני שיגעתי. ולא רוצים לפגוע, אז בית הספר סורי, חיממתי את המנוע. יאללה כולם בוא נהרוס את הבניין, הבית ספר עמוק בבעיה, הבניין עומד למכירה, המורים קראו לנו לעזרה. אז בואו נעזור כי למסע לפולין אני יצאתי, אהבה ראשונה פה אני מצאתי, בגדנה עמדתי בזמנים, כל יום אני פוגשת חברים. מה קורה אחי?
אז אם תיתנו לי להזכיר לכם את כל הזיכרונות שעברנו בתור שכבה, טיולים וחיקויים בהפסקות הריקודים וגיבוש של כל כיתה. ולא אכפת לי מה אתם אומרים, אני יודעת לא כולם רוצים להרוס את הבניין, אז בואו נעצור את הבלגן, גן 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 גן. בית ספר עמוק בבעיה, הבניין עומד למכירה, המורים קראו לנו לעזרה, אבל כולם טוענים הבית ספר עמוק בבעיה, הבניין עומד למכירה, המורים קראו לנו לעזרה, אז בואו נעזור כי הבית ספר עמוק בבעיה, הבניין עומד למכירה, המורים קראו לנו לעזרה, אבל כולם טוענים טוב אחותי, שכנעת אותי. וואו! וואו, 15 שנה ושום דבר לא השתנה. יואו, השם שלי עדיין כתוב כאן בטיפקס! רגע, עדינה מסטיק של כיתה ח'. תקשב. מה, אני החנן היחידה שלא עשתה שום דבר? כן. יואו, תגידי, מה? למה הביאו אותנו לפה? כאילו, מה? אני יודעת. זוכרת את החיילים הממורמרים האלה? בנות, זה לא. שהיו באים לבית ספר כדי לרצות לנו כל יום? זה לא זה. אולי הם רוצים שנהיה אחד מהם? יואו, זה בדוק זה. לא! איף, אלנה. אתם מוכנות להקשיב לי? נו. ראיתי סרטון במחשב שלי. נו, מה חדש? המחשב החבר היחיד. נו? והולכים להרוס את הבית ספר ולבנות פה קניון. וואו, זרה! מה, לא אכפת לכם מכל הדברים שעברנו? מסיבת אוזניות, המסיבת סיום, המסיבה במאגרים. יואו, המסע לפולין. וואו, הגדנה. אז מה נעשה? מה? קניון? לקבלת המורה ליז, נע לי מתח להקשב, 2, 3. ליזי. הקשב. שלום לך מתוקה, את מהכיתה של גליה, נכון? לוסי. אוי, אוי. שלום! מה נשמע מתוקות שלי? ליז, שתדעי שאנחנו מה זה כועסות עלייך? מאוד כועסות עלייך. עליי? למה? למה? את באמת שואלת למה? לא, תקשיבו מתוקות שלי, הכל יהיה בסדר, תכף הכל יתברר לכם ותבינו למה אני הזמנו אתכם לכאן, בסדר? אנחנו כבר יודעות למה אני הזמנו אתכם לכאן. למה? כי הורסים את הבית ספר והולכים לבנות פה קניון. מי אמר לך את השטויות האלה? נו, הכיתה של לוסי, מה ציפיתי? טוב, הרסתם את כל התוכנית, גליה, לריסה, בוא, הם הרסו הכל, השכבה הלא מוכשרת הזאת. מה ציפיתי שהזמנתי אותם לכאן? לא, אני פשוט לא מאמינה. אפילו לא מוכשרים אתם בכלום. סליחה? אפילו לשיר אתם לא יודעים. שלא נדבר על לרקוד. רוצה שנזכיר לך? לא. לא הריקוד הזה. לא הריקוד הזה, אימא'לה, לא הריקוד הזה, אימא'לה. תמיד, ארוש, לא רוצים לבד! אין לנו זמן, הבק הוא מוכן, הקיט בקרוז היא שואלת, נצא למרדף, מסע מטורף, תראה את החיים קצת אחרת, עזוב את הפרום, טוקסידו ארון, צי מדהים הערב, עם כל הכבוד, יצא לעזוב ובוא עכשיו נרקוד, אין מה לעשות איתנו, לא רוצים ללמוד, איפה לא תיקחו אותנו, רק רוצים לרקוד, ממבחן לעוד שיעור, עד עכשיו גמור, ילדי הזהב עומדים למקצב, סיימנו כבר ללמוד. עזוב את המורה, סיים את הבחינה, זה לא מעניין כבר אומרת, שגרה זה פסה, אז בואו נצא, שתתבע להם ממהרת, יש פעם אחת, חיים פעם אחת, זה לא חוזר היוני, תנו לנו עוד יוצאים כבוד, כולם עכשיו לרקוד, אין מה לעשות איתנו, לא רוצים ללמוד, איפה לא תיקחו אותנו, רק רוצים לרקוד, ממבחן לעוד שיעור, עד עכשיו גמור, ילדי הזהב עומדים למקצב, סיימנו כבר ללמוד, אין מה לעשות איתנו, לא רוצים ללמוד, איפה לא תיקחו אותנו, רק רוצים
סיימנו? אבכן, כל הכבוד, מתוקות. הוכחנו לך? בטח שהוכחתן, ולא רק לי הוכחתן, גם ללוסי הוכחתן, לכן נקרא ללוסי לפה. לוסי! אני מתכבדת להזמין את רכזת השכבה שלנו, הגברת לוסי עדני, לשאת את דבריה. לוסי! ערב טוב לכולם. אני קודם כל רוצה רק תיקון, האחוז המתגייסים של הגברים לצה"ל הוא 97%, משמעותי ביותר. ערב טוב אורחים נכבדים, מר מוטי סיסון, ראש עיריית חולון, גברת אסנת, מנהלת הגימנסיה כרמית הרוש, מנהל חטיבת הביניים רם שוקאי. הנה הגיע. אז אנחנו חייבים לה מקודם, זאת המצטיינת השכבתית שלנו, וחשוב לי להוסיף שלא רק בתחום הלימודי, דליה פעילה מאוד בתחום מעורבות חברתית, היא פעילה כבר 3 שנים בכנפיים של קרמבו, מאמצת ילד מאתגר מאוד וזכתה במספר פרסים כולל מחוזיים, אז היא מצטיינת גם ערכית וגם לימודים, אז כבוד גדול. ערב טוב גם לנציגי ועד הורים, מורים, הורים וכמובן בוגרים יקרים. הגיע הרגע ונפרדים. גם המחזורים שעוברים לא מתרגלים. מחזור ג' היה המחזור הראשון שלי כרכזת שכבה, התרגשות גדולה. אחריו הגיע מחזור ו', ומסתבר שהתרגשות לא פחתה. ואז מחזור ח', מתרגשים מחדש. מגיע לו מחזור י"א וההתרגשות בעינה. וכשבטוחים שאי אפשר להתרגש יותר, ראו זה פלא, הגיע מחזור י"ז, ילדי הזהב שלנו. מסתבר שאין בעיה להתרגש כל פעם מחדש ואף יותר. תהליך מדהים של היכרות עם תלמידים אחרים, ערכיים וחמים, מלאי נתינה. אין ספק שהלב מחסיר פעימה. אני רוצה בראש ובראשונה להודות למנהלת הגימנסיה, כרמית, על הובלת הגימנסיה להצלחה הישגית וערכית. תודה לך כרמית על האמונה שאת נותנת בצוות שלך, ועל הדאגה לכל תלמיד ותלמיד עד להצלחתו. תודה גם למנהל חטיבת הביניים רם, שהוא חלק ממערך הגדול השש-שנתי, ויחד עם צוות החטיבה עמלו 3 שנים על הקניה וחינוך, ונתנו לתלמידים קרקע פוריה לקראת המעבר לתיכון. תודה לליאת, שהייתה רכזת השכבה ב3 שנות החטיבה, והמחנכות שירי, שרון וענת, על שהעברתם לנו שכבה מיוחדת וערכית. ותרשו לי כעת להודות באופן מיוחד למספר פיות, שהוכיחו הלכה למעשה מהי עבודת צוות ושיתוף פעולה שנעשה באהבה. מי אם לא צוות המחנכות, ליזי דונסקי, גליה עוזיאל ומיכל בסלי. מגיע להם. אתן עמדתן ועומדות לצידי כל הדרך. בשמכן ובזכותכם אני עומדת כאן. תודה על השקעה מרובה בתלמידים, ימים כלילות מכל הלב והנשמה. אפשר לומר ליווי צמוד של 24/7. תודה גם ליועצות שליוו את השכבה, מיטל, הילה וורד. ורד היקרה, הצטרפת השנה והשתלבת כאילו תמיד היית חלק מאיתנו, ויצרת קשר מיוחד עם תלמידי השכבה. תודה גם למי שתרם ועזר לכל אורך הדרך, צוות ההנהלה הרחב,
לכל צוות המורים המקצועיים שטרחו ימים כלילות להביא אתכם להישגים ולהצלחה בבגרויות, ונפגשו עם התלמידים גם בשעות מוזרות והזויות. המזכירות ומנהלת החשבונות המדהימות, אנשי התחזוקה והלבורנטים, בתקווה שלא שכחתי אף אחד. כולם כאחד שותפים יחד לעשייה השש-שנתית בבית הספר. לכל אחד ואחד תרומה אדירה למערך הגדול והדינמי של תפעול בית הספר. יחד הצלחנו להביא את הבוגרים לסיום לימודיהם בהצלחה ובראש מורם. אני רוצה בהזדמנות זו להודות לכוכי על הכל הנתינה והעזרה הענקית. היא אחראית לכל התפאורה שאתם רואים כאן מאחורי המחשב, ואף פעם לא יודעת להגיד לא. תודה ענקית כוכי. ותודה מיוחדת לאלונה בימה יחד עם מירן שאחראים למופע התלמידים, ולמורים שלקחו חלק והתנדבו לעזור, שרלה וציפי. אני רוצה להוסיף תודה מיוחדת לוועד ההורים היקר, ועד באמת יקר לליבנו שעזר לנו מאוד לכל אורך הדרך בארגון ערב הסיום שהיה בבית הספר. תודה לכם. וכעת אליכם בוגרים יקרים, ילדי הזהב שלנו. אני יכולה למלא דפים שלמים של חוויות וקשיים, הצלחות וכיתורים. למדתי להכיר אתכם בימים הטובים פחות והטובים יותר. 5 כיתות מיוחדות. כל כיתה והאופי המיוחד לה תשאיר אצלי בלב את חותמה. הגענו לסיומו של פרק במסע שלכם, מסע בו צעדנו יחד 3 שנים. מסע יכול להיות מייאש או מרתק. איתכם שכבת י"ב, זה בהחלט היה מסע מרתק, משמעותי ועוצמתי. ואין ספק בלתי נשכח. לאורכו של המסע היו אין ספור חוויות של צמיחה והעצמה. החל מכיתה י' בטקס המרגש במגדל דוד, בו קיבלתם תעודות זהות והפכתם לאזרחים מן השורה. דרך שבוע גדנ"ע בו התחשלתם והתחזקתם, חילופי נוער בגרמניה, מסע משמעותי וערכי לפולין, טיולים, הצגות, הרצאות, ציורים, וכן, גם לימודים. השכלתם, נבחנתם והשקעתם. נכון שלפעמים בדרך היו מעידות קלות, אין ספור מועדי ב', מחלות מדומות, טסטים, בתיאוריות שהפסקתי לספור, מיונים לצבא שלא היו מבשים את הרמטכ"ל, אבל הכל מתגמד אל מול שכבה מיוחדת במינה, שכבה ערכית ואוהבת אדם, שכבה שאצלה האחר הוא אני, לא היה רק סיסמה. הזיכרון שלכם משנות התיכון יעלה בכם תמיד חיוך וגעגוע לתקופה מיוחדת ומשמעותית בחייכם. אז צאו והמשיכו לפרק נוסף במסע. צאו לדרככם החדשה עם עיניים פקוחות לראות את כל הטוב היפה שבעולם. היו אופטימיים ולעולם אל תאמרו נואש. אופטימיות זאת תסייע בידיכם להתגבר על מכשולים בדרך. זכרו שבכוחכם ליצור, לשנות, להניע תהליכים. כל שצריך הוא רצון חזק, נחישות ואמונה בעצמכם וביכולות שלכם להגיע ולטפס מעלה. אתם שכבה שהשאירה תביעות על ליבי. לכולכם ביחד ולכל אחד בנפרד, 130 במספר, שמורה אצלי פינה בלב. וזכרו תמיד את המוטו שליווה את השכבה. נחמד להיות אדם חשוב, החשוב יותר להיות אדם. כבר מתגעגעת, תשמרו על עצמכם ותזכרו שכאן בנבון תמיד יהיה בית עבורכם. והמורה אומרת עוד מעט כבר סתם בשיעור מולדת היא מרחת צד ווילון שקוף על פני העמק הפורס תודה. השתגענו מודים עם שוטים כן רוקדים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. וזה ידוע, חיים הם מתנה, הכל צפוי
השמות. עליה לבן תחשוב על מחר, היא רק רוצה לרקוד. עליה לבן תחשוב על מחר, היא רק רוצה לרקוד. רגע, פיניטו? I'm a golden boy, come here to enjoy. I'm the king of fun, let me show you how we do it. I'm a golden boy, come here to enjoy. And before I leave, let me show you Tel Aviv. Now dance, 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 dance. Okay, we gotta go. 3 minutes, bye bye.
הולכים 6 שנים מלאות בחוויות ודוחסים אותן למספר שורות. בלי להאמין ובלי לשים לב, עוברים הימים והזמן חולף. עוד תקופה בחיינו נגמרת, ואט אט ההתרגשות גוברת. אנו מסיימים כעת את התיכון, זוכרים בהתרגשות את יומנו הראשון. הגענו כאוסף של ילדים, מכל מיני סוגים, וגדלנו להיות אנשים משמעותיים. עברנו את הכל יחדיו, טיולים, גיבושים, ואפילו קצת ריבים, למרות שאחר כך דאגנו לסדר את העניינים. חגים ושבתות, מסיבת אוזניות, וכמובן, בכל שנה, משלוחי מנות. הפחד הראשון היה הצו הראשון, אבל תמיד הכנתן אותנו להתמודד נכון. ההתרגשות גברה בשלב המיונים, שבו הבנו שממש עוד שנייה אנו חיילים, ושהחיסורים בימים אלו מוצדקים. קשה לשכוח את שבוע הגדנ"ע עם המדים הירוקים, שעל אף הקושי הסתיים עם אושר מדהים, את המשלחות שיצאו, וכמובן את הוויכוחים. מי המשלחת שאליה הייתם מצטרפים? כימיה או רפואה? שאלת השנה. כי בכל זאת ניתוח הרבה יותר שווה מלצפות ביעלום ללא מגע. את מסיבת השכבה שהתחילה בריבים והתקיימה בסופו של דבר במאגרים. השיא היה המשלחת לפולין, שבה עברנו תהליך מיוחד. תוך שבוע אחד, תהליך של התבוננות פנימה אל האישיות של כל אחד ואחת מאיתנו. תהליך בו התחברנו אחד על השני וזכינו במילות עידוד, חיזוקים והמון אהבה. כי בכל זאת קשה שבוע בלי המשפחה. בתי הכנסת ומגוון הסיורים גרמו לנו להבין שאין כמו היהודים. קידוש משותף בליל שישי ומיד אחריו עונג שבת. גרמו לכולנו להבין שיחד הרבה יותר טוב מלבד. את השירים בהפסקה והשיגעונות בכיתה, את הצחוקים במהלך השיעור והסנפטצ'ים שהפכו לשגרה. בשכבתנו יש כאלו שהיה להם מזל ובשבילם מלווה זה עבר רחוק, ויש כאלו שבשבילם משרד הרישוי היה סיוט עמוק. אך במקום החנייה הריקה בקרבת נבון הוא תמיד בגדר צחוק. מחזור י"ז שכבה איכותית ומדהימה, שעבורה התנדבות אינה מילה גסה, ואחר העני זו לא רק סיסמה. שכבה מאוחדת ומגובשת שבה כולם חברים טובים אחד כלפי השני, חברים בעלי נתינה אמיתית שתומכים, מפרגנים, אוהבים ובעיקר מעריכים דברים שאינם מובנים מאליו. שנייה לפני הסוף, איך אפשר שלא להודות לך, כרמית ארוש, מנהל בית הספר, על הליווי, התמיכה והדאגה. לכם, כל צוות המורים שהובילו אותנו להצלחות בכל המקצועות. עובדי מנהלה שעושים את מלאכתם מאחורי הקלעים, ולאמהות השניות שבנו תמיד תומכות, מורתנו היקרות. חינכתן אותנו תמיד לשאוף ליותר ואף פעם לא לוותר. לוסי היקרה, עם המון ציטוטים. אותנו לימדת כיצד משתפרים. ליזי אהובה, טקסים מדהימים בכל חג מרימה, ודואגת לציין בכל יום שדרך ארץ קדמה לתורה. גליה שלנו 2 כיתות מחנכת, אך בו בזמן לכל השכבה דואגת. מיכלי, את הכיתה הקטנה מחנכת, ועל כולנו מעריפה, אהבה גוברת. וורד היועצת המיוחדת שלכל אחד ואחת דואגת. ולכם, הורים יקרים, חן חן על שהייתם עמוד הטבח והמשענת לאורך הנעורים. אמנם נגמרה תקופה, ואחת אחרת מתחילה, במקומה. אך אנו לא נפרדים, על קשר שומרים ובקבוצת הוואטסאפ תמיד מדברים. מלשבים יקרים, גיוס קל ונעים, המון הצלחה בפרק החדש בחיים, הפרק בו החיים האמיתיים מתחילים ואתם הופכים לעצמאים. סיימנו את הבית ספר, סיימנו את הלימודים, עוצמים את העיניים, לובשים על מדים. בית ספר יקר, תודה הכל, אוהבים אתכם ולעד נזכור, אני מאוד מתרגשת, שכבת י"ב מחזור תשע"ו. וואי, איך לא התגעגעתי למקום הזה? חופשי, והמזגנים פה עדיין על חום. אני רואה שעדיין לא השקיעו פה כסף. ואיפה אופק? היא לא הייתה איתנו לפני רגע? בטח בספרייה או משהו. בדוק. הנה, מצאתי. 15 שנה, כלום לא השתנה פה. וואו, אחי, שנים שלא הייתי פה. מה אנחנו עושים פה בכלל? אמרו יהיה כיבוד, לא? נראה לי. כיבוד? חיים שלי. ביי חיים שלי. ביי. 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 הופה, חיים שלי, מי זאת? עזוב, עזוב. מי זאת החיים שלך? שפור, גיסנו, שפור. אופק. אופק? איזה אופק? אופק צומת ספרים?
אופק יומנו של חנון? אופק טסט עשירי? כן, אופק הזאתי. בנות, אתם לא מבינות מה קרה עכשיו. מה? זוכרות מלפני 10 שנים מהנשף, את רון? ברור שזוכרות. פגשתי אותה עכשיו בחניה ודפקתי לו את האוטו. מה? וואי, הוא כזה מושלם. מי? רון. העשיר? ממש לא. זה שניסה לשרוף את הבית ספר? לא. החכם? בנות, אתם רציניות? רון הנמוך. טוב, די חבר'ה, מספיק, זה אישה של חבר. תרגעו, אנחנו בסך הכל יוצאים, חוץ מזה היא ממש אחלה. מה, לאן חשבת לקחת אותה בכלל? את האמת? לא יודע. חשבתי אולי לקחת אותה לקניון. שום קניון, קח את המפתחות שלי ליאכטה, שעתיים איתה במרינה היא שלך. איזה קניון, איזה יאכטה, גיסנו. 2 כוסות טיגר בחתול והיא שלך. הוא הזמין אותי רגע לדייט. לאן אני רוצה? לאן אתה חושבת שהוא ייקח אותי? אולי לסינימה סיטי? סינימה סיטי. לא, הדבר הזה עוד קיים כאילו? לא. תאמיני לי, הוא חייב לקחת אותך למרינה. תאמיני שאתה במרינה, הוא שלך. זה מרינה, אחותי, שהוא מרינה, תקשיבי לי טוב, דודו שלי, כפרה עליו, לקח אותי לפלקה, שחט לי כבש, שם לי חמוצים, סלטים, אחרי זה עם רקדניות, וואלה, אחרי זה לא מספיק, לקח אותי לפינת השלושה ופינק. אין, דודו שהוא מפנק, הוא מפנק. לא. החלום שלי, שהוא ייקח אותי סטימצקי ונשב על איזה ספר טוב. את האמת? אני לא מתחבר לאף אחד מהרעיונות הטיפשיים שלכם. די גבר, מה להתחבר? מה זה סלקום פה? אחי, עזוב אותך, דמיין איתי. לא, שם. דמיין איתי, אחי. אתה, היא, מלא פרחים מסביב. סקאזי נותן בראש, וירח מלא. שיטה זו תוכיח את עצמה שנים, יפיוף. עזבו, אני כבר אסתדר לבד. בנות, תודה רבה לעזרה, ואני כבר אסתדר לבד. 2, 3, un pasito para adelante, María. 2, 3, un pasito para atrás. 2, 3, un pasito para adelante, María. 2, 3, un pasito para atrás. Como caída de otro planeta. Ella es un laberinto carnal que te atrapa y no te enteras. Así es María, blanca como el día, pero es veneno si te quieres enamorar. Así es María, la caliente y fría, que si te la bebes de seguro te va a matar. ¡Uepa! 2, 3, un pasito para adelante, María. 2, 3, un pasito para atrás. Aunque me muera ahora, un pasito para adelante, María. 2, 3, te tengo que besar. Un pasito para atrás. Ella es como un pecado mortal que te condena poco a poco. Ella es un espejismo sexual que te vuelve loco, loco. Así es María, blanca como el día, pero es veneno si te quieres enamorar. Así es María, la caliente y fría, que si te la bebes de seguro te va a matar. ¡Uepa! 2, 3, un pasito para adelante, María. 2, 3, un pasito para atrás. Aunque me muera ahora, un pasito para adelante, María. 2, 3, a mí que más me da. Un pasito para adelante, un pasito para atrás. Un pasito para adelante, un pasito para atrás. María, María, un pasito para atrás. María, un pasito para adelante, un pasito para atrás.
pasito para atrás. אני יותר מנרגש להזמין לבמה את נציגת ועד ההורים שלנו, הגברת גלית ניסים, לשאת את דבריה. ערב טוב ומבורך, איזו התרגשות. אני גלית, אמא של דניאל. התבקשתי לברך בשם כל ההורים, אני מאוד מתרגשת מהמעמד. מקווה שנעבור את זה בשלום. בוגרות ובוגרים יקרות ויקרים, מחזור י"ז, ילדי זהב. ברגעים אלו הלב מתרחב מרוב נחת שיש לנו ההורים למראה כל אחת ואחד מכם. ובה בעת נמלא הלב תפילה לבורא עולם שישמור על כל אחת ואחד מכם לבריאות שלמה, לאושר ולאהבה. נברך אתכם שיתמזל מזלכם, שתצליחו לחלום חלומות, שתשכילו להגיע, להשיג, להעז, להתנסות, להמשיך ללמוד ולחוות ושוב לנסות, ולא להפסיק אף פעם לקוות. בצד זה לדעת לוותר, לתת, להיות קשובים גם לאחר, במהלך דרככם המופלאה להגשמת חלומכם. תודה גדולה לצוות בית הספר, למחנכות המופלאות, למורים, לכל הסגל, שהיו לכם להורים שניים בכל שעה ובכל זמן, ואסיים בברכה מן המקורות. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. בהצלחה. אח שלי כפרה, עוד מעט אתה עוזב, יוצא לדרך עם הלב. יש בזה גם טוב, כי עכשיו כבר לא צריך לשמור לך מים או על כל דבר לריב. יהיה לי ספייס בבית, לא ייקחו לי את המתן, על כל החדר אשתלט. אהיה הבוס בבית, קובע מה אוכלים, מקבל את כל הפוקוס מההורים. כי אתה לא מחכה, יוצא לדרך חדשה, תשמור על עצמך, אני תמיד אהיה איתך, כי זה הזמן שלך לפרוח ולשמוח ולגעת בהכל, תטרוף את העולם, אתה תמיד גיבור. אח שלי, זה אני ששר פה לך, ולמרות שיהיה לי שקט ואחרת לא אותו דבר, אחים נהיה לנצח, זה תמיד נשאר. אח שלי, אהיה שם תמיד בשבילך. אח שלי כפרה, אנחנו קצת דומים, לפעמים מאוד שונים. אתה גדול ממני, תמיד מוביל הכל, מחזיק אותי חזק ולא נותן ליפול. גם כשלפעמים יש בינינו כעסים, רבים יורדים מהפסים, אגלה לך בסוד בלי שאף אחד ישמע, אני בעצם מאוד אוהב אותך, כי אתה לא מחכה, יוצא לדרך חדשה, תשמור על עצמך, אני תמיד אהיה איתך, כי זה הזמן שלך לפרוח ולשמוח ולגעת בהכל, תטרוף את העולם, אתה תמיד גיבור. אח שלי, זה אני ששר פה לך.
עושים מפה? ככה! זה הפוך. הכל אני צריכה לעשות בבית הזה. או, יפה. או, זה ככה. את עומדת פה. יפה. תודה, ג'נטלמן. או, סיימון. תודה, ג'נטלמן. תודה, לונצ'וק. לונצ'וק. אמרתי לך להפסיק לעשן, זה עושה צ'יקי צ'יקי בריאות. טוב, אני לא מצאתי את כרמית. גם אני לא. שנתחיל? שנתחיל. מה להתחיל פה? אתן הנציגות של כרמית? כרמית נציגה שלי! אז תעיפי את התלמידים שלך מהבית ספר. לא! היה לנו הסכם שאם נביא את נציגי השכבה הכי טובה של בית הספר נבון, ההריסה תימנע. אבל הגיעו רק 1, 2, 15 קונציונרים. להריסה. זהו, 15 תלמידים, זה כל מה שיש לכם? עולב. אז תגידי, שמולב, מה קורה עם קניון? מתי אני צריכה לקנות וילון לגיסה? להריסה, אני תולה אותה. אני תולה וילון. הם יבואו. הם חתמו. על מה חתמו? על עצומה. עצומה? עצומה, like giant, you know? אני לא חושבת שהם יבואו. הם יבואו. אז תראי. אני לא רואה כלום. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. There ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes. למה לא הגיעו כל כך הרבה תלמידים? כי המורות שלהם לא פה. אבל אנחנו מורות שלהם, לא? אבל המחנכות שלהם לא פה. אני מתכבדת להזמין את ליז דונסקי! גליה עוזיאל! לוסי עדני! ומיכל בסלי! וכמובן מנהלת בית הספר כרמית הרוס! כרמית! תודה רבה, תודה. תודה. י"ב אחת, אתם מתכבדים להגיע לבמה ולקבל מתנות. תנו מחיאות כפיים לי"ב אחת! קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפרקות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע,
היא לא תכאב, אם עוד הדמעות זולגות בלי קול, בסופן אולי חיוך רחב, להתמקד ללב המתפרע, לדמיון המתגעגע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. קח אותו ליד את הזמן, י"ב 2. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, מישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. כרגע של שלווה אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. מחיאות כפיים לי"ב 3.
אופיר. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוף, אמא, עוד פעם בית ספר? הגיע הזמן לקום לבית ספר, וואלה לא בא לי, עדיף את הים. פותח את הסנאפצ'אט, דופק לי תמונה, המורה מתקשרת, התנתקה השיחה, הגיע הזמן לעוף גבוה, הגיע הזמן לעוף גבוה. יום ראשון בבוקר מתעורר, כמעט בטוח ששבת, בסה החבר'ה מתקשרים, אחי נותנים זרימה, כנרת בזריז ואז לידידה. מה נראה לך? עם הרגש עובר על חוף הים, מתקות ובירות זורם, לא חושב פעמיים, כי בינתיים אני חי את החיים עם חיוך על השפתיים. לקום לבית ספר, וואלה לא בא לי, עדיף את הים. פותח את הסנאפצ'אט, דופק לי תמונה, המורה מתקשרת, התנתקה השיחה, כי אני שמיניסט, כן, ומחויבות אין לשביסט מוריד קבלו את י"ב 4. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along. ואחרונים חביבים, קבלו את י"ב 5. Bring me down. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים, מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הפתרון.
קצת סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק וזה הרגע הנה בא השעה מה תביא את הרוח מה ימיס את הדממה ויש סיבות לכל דבר יש חלום שלא נגמר בסוף הדרך עוד תהיה מאושר וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה זה רחוק אבל תגיע קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך תקטוף אותה כפרי בשל ואז תנוח תרדם בצל וזה הרגע הנה בא השעה מה תביא את הרוח מה ימיס את הדממה ויש סיבות לכל דבר יש חלום שלא נגמר בסוף הדרך עוד תהיה מחיאות כפיים לליזי, לוסי, גליה, מיכל וכרמית דרוש. תודה, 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 תודה. הלכנו בשבילים יפים וכך חלפו להם כל 6 השנים הרגשנו את כל הרגעים ועוד שנייה אנחנו כבר נפרדים לובשים מדים כל הילדים הופכים עכשיו לאנשים בוגרים אין בעיות ודאגות בשבילנו נגמרו הבגרויות געגועים וחוויות לקראת הסוף כבר מפסיקים עם השטויות לובשים מדים כל הילדים הופכים עכשיו לאנשים בוגרים סוגרים את הכיתה קוראים את המבחנים עכשיו בגללכם לא אטוס עוד לפולין בתכלס כבר נמאס אותי פה לא קונים סוגרים פה את הבסטה מסיימים את הלימודים סוגרים את הכיתה קוראים את המבחנים עכשיו בגללכם לא אטוס עוד לפולין בתכלס כבר נמאס אותי פה לא קונים סוגרים פה את הבסטה מסיימים את הלימודים לובשים מדים כל הילדים הופכים עכשיו לאנשים בוגרים הלוואה שמילה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה תנאים מצוינים למשכנתא נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה אני לא רוצה לקבל החלטות תחת אחריות להתחשב בנסיבות שקט! יודעת מה אמרו אתמול בחדשות אנשים קטנים עם בעיות גדולות אני לא רוצה להתבגר להשלים להסתגל לקבל את זה ולוותר אני לא רוצה להתבגר תודה רבה לבמאי שלנו אלון ולכיאוגרפי שמירן תודה רבה לכם על הכל אוהבים אתכם תודה רבה לא צריך להחזיק מניות ותבואו לפה אנחנו רוצים לתת לכם משהו אנחנו מזמינים את אלון הבמאי שלנו לבמה
להתבגר, לקבל את זה ולוותר, אני לא רוצה להתבגר. שהכל כבר צפוי וגלוי וידוע, ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע. להיות מכובד, מיושב ורגוע, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח. אני לא רוצה לאבד את זה, ולהפוך להיות אחד כזה. לא קונים אותי כל כך מהר, לא קונים אותי כל כך מהר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים להסתגר, לקבל את זה ולוותר, אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים ולוותר, אני לא רוצה להתבגר. כל הבוגרים, תודה רבה לכולם על הערב הקסום. הבוגרים הולכים ליציאה להחזיר את הגלימות ולקבל עוד מתנה בחסות עיריית חולון.